אחים יקרים, יש לי שאלה. מי הוא יהודי? כל אחד מאיתנו, אם מישהו יגיד לו אתה גוי, מביא לו עצבים. אין לי ספק בשביל. איך אתה קורא לי גוי? אני שואל שאלה הכי פשוטה בעולם. מה זה יהודי? לפני כמה זמן היה לי שיחה עם יהודי, מישהו אמר לי, הרב, דבר איתו, הוא לא רוצה לעשות ברית מילה לבן שלו. ילד שלו בן 3 שבועות. מלחמה בטלפון, לא מלחמה בצעקות, כן? אני מסביר לו וזה, וזה בריא, וזה פה, אין לי מי לדבר. לא. בסדר, אוקיי, רבותיי, אז ברית מילה זה כבר לא רלוונטי ליהודי. מה נשאר לנו? להכניס לבית ספר שמה ישראל, זו הדתה. בג"ץ נכנס לנו לכל חור ששייך ליהדות וחוסם אותה. שמישהו אולי יגלה לי את הסוד, רבותיי, מה זה יהודי? מי אמר שאתה צריך מחר מחרתיים לחתן את הבן שלך, צריך להביא רב? אולי נביא כומר. מה לדעתכם? מחר מחרתיים, חס ושלום, מישהו המשפחה נפטר, אתה מביא כומר או רב? אני שואל, ולמה? מה יש לך ברב? הרי אתה לא מאמין בזה. הרי זו הדתה. למה בהלוויה זו לא הדתה? למה ברית מילה זו לא הדתה? למה בחתונה זו לא הדתה? למה בבר מצווה צריך ללמד את הבן לקרוא בתורה זו לא הדתה? לא הבנתי. אני אגיד לכם את האמת, אני לא מבין כלום. אני רק מבין דבר אחד. שיש פה מסע השמצה למה שהיוונים לא הצליחו לעשות פה מנסים להצליח. ואני אומר לכם שאף אחד לא יצליח. כי את אור התורה אף אחד לא יוכל לנצח. אבל תדעו לכם שזה תלוי בכם. ובאנו, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו המכבים. לא צריכים בשביל זה לא חרבות, והמכבים לא היו חזקים. הם היו חלשים בגוף. הנפש שלהם הייתה גדולה. הרצון שלהם להאיר את אור התורה היה גדול. והניצחון היה ניצחון של פח השמן. הגמרא לא מזכירה, מי שיסתכל בגמרא, לא מזכיר הניצחון הגופני. ותדעו לכם, זה הניצחון שלנו, ניצחון הרוח. ניצחון האור על החושך. שכל אחד יאיר, תפסיקו להיות רדומים, בואו נתעורר. נתעורר, זה לא אומר להשתגע, וזה לא אומר להתלהם, וזה לא אומר חלילה מכות. דרכי הדרכי נעמכונות השלום, אתם יודעים שזה לא הדרך שלנו. הדרך שלנו זה רבותיי להעיר בכל פינה חשוכה, גם שנראה לך שאין סיכוי, שקר וחזב, יש סיכוי בכל פינה. בואו, אחים יקרים, נרים את הכפפה הזאת, וניגש לכל יהודי גם שאתה חושב שאין סיכוי. תיגש אליו, דבר איתו, שלח לו סרטונים, שלח לו חומר. למה אתה חושב שחשוני, הוא יהודי, איך הוא נהיה כזה? על ידי השטויות שהם מפיצים לו בטלוויזיה, בואו נשתמש בשפה שלהם, בואו נשתמש עם הנשק שלהם, רק כך ננצח. לכן, בואו אחים יקרים, בואו אני אומר לכם, רק להתכופף, נרים את הכפפה הזאת. אתם יודעים, האדמור מקוצק אומר שהשם השליך את האמת לארץ. מי שרוצה את האמת, הוא אומר, אז מה הבעיה? יהיה לארץ, תתכופף. אף אחד לא מוכן להתכופף בשביל האמת. בואו נתכופף. אני רוצה לומר לכם משהו, אנחנו עצלנים. עצלנים, זה מה שאני קורא לנו, עצלנים. מי שמוכר שקר, הוא יודע שהוא מוכר תותים רקובים, לא מחוסרים גם. בלבל את המוח. נוצרים, רשעים שיקו בנו, שרפו אותנו, הכניסו אותנו למשרפות. אנשים עוד מעט חוגגים את הסילבסטר שלהם. הם מביאים עצי שוח לבתי הספר. רבותיי, החוצפנים האלה דורכים על הקרקע הזאת, שהם רצחו פה אנשים, והם דופקים דלתות המיסיונרים לקחת יהודים למיסיון. תגידו לי אתם, אנחנו לא יכולים לדפוק דלת של שכן ממול? להרים טלפון לחבר, משלח לו סרטון? מה הבעיה שלך? ללחוץ על לינק, אתה כבר מחזיק את העבודה הזרה הזאת. לפחות אולי בעולם הבא לך מה להגיד, מה שעושים לי גם מצוות, אולי זה עוד ירים אותך. אז בעזרת השם יתברך, אני באמת מבקש ואומר לכם, אחים יקרים, חנוכה לא היה פעם. חנוכה זה היום. הניצחון הוא היום. תדעו לכם, המאבק ההוא זה היה פרומו למאבק האמיתי שקיים היום. המלחמה האמיתית זה נגד יהודים, שקוראים לעצמם יהודים, אבל הם ערב רב, הם שקרנים. אנחנו צריכים לדעת שהיום אתה, אני מצביע עליך ועלייך, ועל כל יהודי שרואה אותי, בואו, נרים ונתרומם. בעזרת השם יתברך, ברור למי איתנו, ואני בטוח, אין לי ספק בכלל, שבעזרת השם, מי שיעשה את זה, יראה פלאות. אני רוצה שנזכה להאיר את החשיכה, באור גדול, באור יקרות, ונזכה לימי חנוכה מלאים בשמחה, בטוב. בעזרת השם שתעבור כל המחלה הנוראה הזאת, שאנחנו בעזרת השם נרפא את הנפש, ודאי הגופות יתרפאו. אמן, כן יהיה רצון. וכעת, אחים יקרים, בקשה אישית לי עליכם. עד השנה, כולנו מקבים. קליק אחד, רק אחד על הלינק המצורף לסרטון, ואין שיעור לשכר שלנו. כי בימינו, יש קונה עולמו בקליק אחד. קדימה, מתחילים.